בוא תראה מה עשיתי ללקוח שלי בן 25, מרוויח 12,000 שקל, איך תוך 7 שנים הוא מגיע לחיסכון של 500,000 שקל נזיל בכיס. בוא תראה. התחלנו קודם כל עם חיסכון של 200 שקל כל חודש בתשלום החודשי שלו עבור הביטוחים האישיים. הוזלנו לו דמי הניהול בכל הקופות שלו בצורה קיצונית, ניהלנו תקציב בצורה נכונה. תקשיב, הבן אדם הזה היה מתנהל בצורה שגויה בכל היבט שהוא. בנינו תוכנית חיסכון בהתאם למטרות, לצרכים שלו וליכולות שלו, מבלי להתפשר על שום דבר בדרך. אותו בן אדם טס לחול 3-4 פעמים בשנה, אותו בן אדם אוכל בחוץ לפחות פעם בשבוע, מבלה עם חברים בכל סופש, והוא עדיין מצליח לחסוך בין 3,000 ל-4,000 שקל בכל חודש. ואת הכסף הזה אנחנו מחלקים במסלולי השקעה לבחירתו עד שהוא יגיע למצב של 500,000 שקל תוך 7 שנים. וזה בדיוק מה שאני עושה. לוקח חבר'ה צעירים, מבין יחד איתם מה המטרות, מה היעדים שלהם ואיפה הם רואים את עצמם בעוד כמה שנים. מבלי לסכן את עצמם בקריפטו, הימורים כאלה ואחרים. אנחנו הולכים דוך למסלול שהם רוצים בשיא הביטחון. אז כל מי שרוצה להיות חלק מהדבר המטורף הזה, תשאירו פרטים פה למטה ואני אחזור אליכם לשיחת ייעוץ ללא עלות.